שלום, אהלן, אני גלעד, קבוצת ראנר זי. אני רוצה לספר לכם מה הדבר הכי חשוב לנו בקבוצה. הכי חשוב לנו שהמתאמנים שלנו יהנו. אני לא אדבר איתכם על אימון אינטרוולים, ואני לא אדבר איתכם על פארטלק, ולא על אימוני טכניקה, ולא על תחרויות. אני גם לא אדבר איתכם על תחושת הישג, לא על חצי מרתון, לא על חיטוב, לא על הרזייה, וגם לא על חיזוקים. כל הדברים האלה, מי יותר, מי פחות, כל אחד בווריאנט אחר, יבואו מעליהם. הנוסחה היא פשוטה, מבחינתנו, כמובן, קודם כל מקצועיות, דבוקה, חברותה ופן וגיוון. מבחינתכם דבר אחד, להגיע ורצוי בזמן. יש לנו בשכונה, פארק הירקון, בבלי, נפגשים תמיד מול קוסובסקי 48, יש כאלה שאומרים שזה 46. קבוצת מתקדמים פועלת בימים א' וג' בשעה 8:30 בערב, ולמשכימי קום יום ג' בשעה 6 בבוקר. קבוצת עוד לא מתקדמים, נהיה מתקדמים, כרגע מתחילים ומתחילים מנוסים, ימים ב' וד' באותה שעה, 8:30 בערב. מי שזה מעניין אותו מוזמן לפנות אליי בפרטי. אני גלעד כאמור, דנקשן.